עם רובכם היה לי הכבוד לשוחח טלפונית במהלך ההכנות למפגש רעים זה. במשפט אחד רציתי גם להציג עצמי בפניכם, מה שגם שאלו אותי כשנכנסנו, שלא ישאר ככל הנסתר מאחורי הטלפון. אני די חדשה בארגון, כשנה, שנה מחצה, דור שני של שורדים, אבי ז"ל, דוקטור אדולף ארנולד, היה צאצא של משפחת מנדלסון וארנולד מבוריסלב ודרוביץ'. בכדי לתרום לדור השורדים ודורות ההמשך, לקחתי על עצמי בארגון תפקיד עיקרי של מרכז נושא המסעות לדרוביץ', בוריסלב וסביבה, והשנה לקחתי גם על עצמי לארגן ולרכז שני מפגשי רעים של הדור הראשון, ילידי דרוביץ', בוריסלב, סכוניצה ואוריץ', כמו שדניאלה אמרה, חילקנו את זה כי לא היה לנו אולם מספיק גדול. אבי ז"ל, שנפטר לפני 42 שנה, היה מדור שלא סיפר, ואני הייתי מדור שלא ידע את יוסף. ביום צאתי לגמלאות החלטתי לחקור השורשים שלי, וכשקיבלתי מייל מהארגון מדניאלה, מיד הצטרפתי אליו. עד כאן עליי. ועתה נעבור לנושא המסעות לאזור. נדמה לי שעד היום, שהוותיקים יתקנו אותי, הוציא הארגון שלוש קבוצות מסע למקום. האחת לפני כשש שנים, השנייה לפני שנתיים, והאחרון ביולי 2012. העדים לגבי כל המסעות היו מצוינים. הקהל, בקהל יושבים אנשים שהיו במסעות אלו, ואם תרצו תוכלו לקבל גם מהם חוות דעת. במסע האחרון ביולי 2012, בעלי ואני השתתפנו אישית במסע ביחד עם קבוצה נהדרת של, של חברי הארגון, שחלק מהם יושבים כאן, וחזרנו ארצה משוכנעים שאין טוב ממראה עיניים, וכי חשוב מאוד שכל מי שיש לו נגיעה למקום ורוצה להכיר ולדעת יותר על המורשת והתרבות של משפחותינו, חייב לבקר שם, הוא, בני משפחתו והדורות הבאים. למסע שלנו הצטרף בן הדור הראשון, שיושב פה עמנו, שמואל מילק וכטל, שהוסיף נופך מיוחד למסע. ועל כן אני פונה ומבקשת מכם, השורדים, הדור הראשון, להצטרף למסעות אלו, כל עוד אפשר להנחיל לדורות הבאים את מה שאתם יכולים להנחיל לנו. על חלק מהחוויות שעברו על חברינו למסע, תוכלו לקרוא באתר דורוביץ' ובוריסלב. כמו כן, אני ממליצה שתיכנסו לבלוג של חברינו דייב בלום, הצלם שלנו הערב שמתעד את הכל, שהיה איתנו במסע האחרון. ושהשתתף במסע ושסיכם את הדברים בצורה מרשימה מנקודת ראותו האישית. בשנת 2013 אנחנו מנסים להוציא שתי קבוצות למסע שורשים, כמובן בכפוף לכך שיהיו מספיק משתתפים. קבוצה אחת מתוכננת לצאת בתאריכים 20 עד 27 למאי. הטיסה תהיה דרך קייב, כי אין באותם חודשים טיסה ישירה ללבוב. והקבוצה השנייה בתאריכים 4 עד 11 ליולי בטיסה ישירה ללבוב וחזרה, דבר שקצת מקל על הטיסות כי זה יותר מהיר. תוכניות המסע נמצאות באתר דרוביץ' בוריסלב, וכן הוצאנו בדיבור לפני מספר חודשים. רק עכשיו שישבתי פה פתאום צלצלה לי אישהו גברת, מה עם המסע, מה עם המסע, אמרתי לה שנתקשר אליי מחר. בינתיים עוד אין לנו קבוצה מלאה. אני רוצה להגיד עוד משפט אחד על הקבוצות. אנחנו נותנים תוכנית מסגרת. הקבוצה עצמה, כמו שהיה אצלנו, אנחנו קבענו לנו, לעצמנו, את התוכנית. כל אחד יש לו את הדברים שהוא רוצה לראות יותר, יחד עם המדריך והמדריכה. יש בטיול יום חופשי, לא טיול, זה לא טיול, זה מסע. יש במסע יום אחד, שהוא יום חופשי, שכל אחד יכול לעשות בו כאוות נפשו. נוסעים שם בוריסלב, דרוביץ', אחד מעניין דרוביץ', אחד מעניין בוריסלב, השני סכוניצה, הרביעי אוריץ', החמישי סטרי, השישי סמבור, זה לא משנה, באותו יום חופשי, הבן אדם, המדריך או המדריכה מסדרים מונית, מדריך, ואפשר ללכת ולראות כל אחד מה שהוא רוצה. בכל אופן, אני חזרתי מלאת אנרגיות, מילאתי את המצברים שלי כשחזרתי, כי כמו שאמרתי, אני לא ידעתי כמעט כלום. עשיתי עבודת שורשים מאוד גדולה לפני שנסענו, ודרך כל האתרים האלה של Jewish Gen ודברים אחרים, באתי עם 12 כתובות, שלחתי את זה מראש למדריכה ש...
ששלחה את זה למדריכים המוכרים, 11 כתובות מצאו לי, ובאחד הבתים מצאתי שוב את הבתי זיקוק של נפט של סבא הגדול, אבל באחד הבתים בדרוביץ', זה היה בבוריסון, אבל בדרוביץ' מצאתי את הבית של הסבא הגדול, שזה היה בית של משפחה מאוד עשירה, של כל הקומפאונד של כל המשפחה, כל הילדים, כל הנכדים. ועכשיו, אז הרי הרכוש הוא עם, היום זה של האוקראינים, קודם זה היה של הרוסים, גרים שם 40 משפחות, בבית שהיה של משפחה אחת, של חדר, חדר וחצי. וההפתעה הכי גדולה, כשהגענו לאחד הדירות האלה, אמרה לי אישה אחת, את שייכת למשפחה? אני אומרת לה, כן. אז היא אומרת, תשמעי, יש לי הפתעה בשבילך. אומרת לה, מה ההפתעה? אז היא אומרת לי, תראי, אני גרתי פה בגמר המלחמה עם אמא שלי. עכשיו אני גרה פה עם הבן שלי והנכדה שלי, הבן גרוש, והיא גרה דירת חדר, חדר וחצי. כשקצת שיפצנו פה, כי כשלא רואים את אוקראינה ולא רואים את הכפישים ואת העוני, לא מבינים מה זה בכלל. היא אומרת לי, באחד השיפוצים אני מצאתי שלט שהיה על אחד הדלתות פה. אני ביקשתי מהבן שלי שימצא את זה, שישמור את זה, כי אני הרגשתי שמישהו מהמשפחה יחזור. כי אני זוכרת שהייתי ילדה קטנה, אז מישהו מהמשפחה חזר, אז באמת בן דוד של אבא שלי, כי הוא היה בן גרמניה לאוסטרליה, אז הוא בא לחפש שם תעודות. אז אני חלמתי שעוד פעם מישהו יחזור, ושמרתי את השלט הזה. עכשיו הוא לא פה, תחכי חצי שעה, שעה, הוא יחזור. אני מקווה שהוא לא שמע בקולי ושמר את זה במחסן. אחרי חצי שעה הבן בא והביא לי שלט של דוד של אבא שלי, שהוא גם היה גר באותו בניין. אז ידעתי שזה הבניין, שם כל הכתובות השתנו. האוקראינים לא כל כך רוצים לשתף פעולה ולהגיד איפה הכתובת, אבל כשעומדים על כך, אז בסופו של דבר, אז אם אתם נוסעים, תעשו עבודות בית, תעשו שורשים, כי זה עולם ומלואו. בכל אופן, מי שמעוניין לצאת למסעות, יש לכם, כולכם יודעים את המספר טלפון שלי ואת המייל שלי, תודיעו לי ואנחנו נקדם, ואני מקווה שתצאו ותהנו, תהנו. אבל תהנו, זה קשה להגיד את זה, אבל תדעו מי השורשים ומאוד מאוד מאוד מומלץ.